קיירים והצדיקים, יש מסכת שחיברו את הקבר, אבל אנחנו נביא את זה מרבי יהודה פתאיה. שם הוא כותב, רבי יהודה פתאיה, קודש קודשים מקובל, כל מה שהוא כתב הוא ראה רבותיי. הוא היה חבוטה של סל סבי, רבנו חיים אברהם עדס ועזי הדרך. שניהם היו קודש קודשים, סבי עושה שירות שמיים ממש, מתעלה ועולה, וגם רב, רבנו הרב פתאיה. הרב פתאיה היה... רואה נפטרים, רוחות שמספרים אחד על השני, והוא כתב ספר, ספר שנקרא רוחות מספרות, כדאי לקרוא אותו, מי שרוצה יתחזק. על כל פנים, כיצד מתבצע חיבוד הקבר, רבותיי? כותב הרב פתיה, כן, לאחר שנקבר האדם, בא המלאך, כן, כולם הלכו לבית, בא מלאך ושואל את הנפטר שהנפש שלו עוד ליד ה... בתוך הקבר, ליד הגופה. ושואל אותו, תגיד לי מה השם שלך? והוא אומר, גלוי וידוע לפניו, שאני לא זוכר את שמי, כך הוא אומר, אני לא זוכר את השם שלי. מה הסיבה שהוא לא זוכר את שמו? כותב הרב פתאי משום מעצבות, פתאום הוא גילה כמה העולם צחק עליו. הוא ראה שהוא כל הזמן התענג, ועשה עבירות, וכל מיני שטויות, ולא הספיק לעשות מצוות. שם כתוב, שכל כן, מיני תענוגי עולם הבא, זרע לבטלה, וכולי, ועוד ועוד ועוד. ועוד. כן. טוב, המלאך הזה הולך, באים ארבעה מלאכים ומשפילים את הקרקע, מורידים את הקרקע לגובה האדם, מכניסים את הנפש לתוך הגוף רבותיי, כמו בחיים שלו, ושואלים אותו עוד פעם, מה שמך? והוא אומר, איני זוכר את שמי, ומתחילים לתת לו מלכות, okay, מנערים אותו, זה נקרא ניעור. מנערים אותו מהתאוות של העולם הזה, מהזה, זה, זה, זה חיבור תקווה, זה דבר קשה, עד שנפרדת ממנו הקליפה, כן? כך כותב רבי יהודה פתאיה בספרו